שלום, בסרטון הקצר הבא אני הולך להסביר על אחד הדברים שאני נשאל בדחיפות די גבוהה. השאלה היא, שואלים אותנו בדרך כלל, איך יודעים איך חוקים מסוימים שסונאר קיוב יודע להריץ ולסרוק, איך יודעים האם הם נמצאים בגרסה במהדורה החינמית או במהדורות בתשלום. אז אני הולך להסביר איך מוצאים את זה בקלות. לצורך העניין אני אלך כרגע לג'אווה, שפה שהרבה שואלים לגביה. קודם כל, אני נמצא באתר של החוקים של סונאר, של סונאר קיוב, זה נמצא פה. אפשר לראות שיש פה סיכום של כל החוקים, כיום 677. ופה למעשה יש רשימה שאם אני אגלול, אני אראה שיש פה המון חוקים. עכשיו, בואו נראה דבר כזה. דבר ראשון, אני יכול להגיד בוודאות שיש חתך משנה בתוך החוקים, שכל החוקים שלו, אני יודע שהם נמצאים רק בגרסאות בתשלום. עכשיו, הטאג הזה נקרא אינג'קשן, שנייה, נמצא אותו. ואם אתם רואים, אם בחרתי אותו, אז קודם כל יש 25 חוקים שונים לקריטריון הזה, 25 מתוך ה-677. אינג'קשן מתייחס לאינג'קשן פלור, שזה בעצם קריטריון שקשור לבעיות סקיוריטי מסוימות. עכשיו, איך אני יודע שזה בתשלום? הנה ההסבר. לצורך העניין אני עומד פה על אחד החוקים, אפילו הראשון, אני גולל עד למטה, בסיום כל ההסברים אנחנו נראה שכתוב באיזה מהדורות זה קיים. אז מה שאתם רואים פה זה שסונאר קיוב, שזה הגרסת און פרם, כתוב Developer Edition. מה שזה אומר, זה שהחוק הזה קיים רק החל ממהדורה Developer Edition, שהיא מהדורה מסחרית בתשלום. אם זה היה חוק במהדורה בחינם, אז לא היה כתוב Developer Edition. אני אראה עוד דוגמה, אני פשוט הולך נניח לחוק אחר בצורה אקראית, מאותם 25. רואים שכתוב פה גם Injection, אז אני יודע בעצם שזה גם כן יהיה במהדורה, רק החל מהמהדורה, רק במהדורות בתשלום, Developer או Enterprise Edition. עכשיו אני אראה עוד חתך שאני יודע שרוב החוקים שלו נמצאים רק במהדורות בתשלום. יש חתך שמתייחס לסטנדרט שנקרא CWE Top 25, שזה בעצם סטנדרט של הארגון מייטר, שהמטרה שלו זה לשפר את איכות הקוד, דרך זה שהם נותנים רשימה של 25 vulnerabilities נפוצים בהקשר לסקיוריטי. אוקיי, אז בחרתי את החתך הזה, אתם רואים שעכשיו יש 130 חוקים. עכשיו, אני אלך פה למשהו אקראי, ושוב, אני אסתכל למטה, ואני אראה שכתוב Developer Edition. עכשיו, אני יכול להגיד למיטב ידיעתי, רוב החוקים, אם לא כולם, בחתך הזה, הם נמצאים רק במהדורות בתשלום. זהו, מקווה שעזרתי.